שלום חברים, היום אני הולך לחקור איזושהי מרביץ. עשתה מרביץ כבר, יש גם בפתקים, פה, לא משנה. טוב, אז בואו נתחיל. נכנסתי למרביץ. טוב, בהתחלה נראה מה זה רדיו. טוב, אסור לי לחקור את הרחוב כאן. לא, אפשר לי לחקור כאן. אז בואו קודם כל נמצא את השירותים. איפה הם יכולים להיות? זה לא שירותים, רק יש בחדר. מה יש בחדר הזה? מצאנו אשכרה את השירותים. ומה יש פה? ומה יש פה? ומה? כשיש שירותים? סתם לא, אני כבר ידעתי שיש פה שירותים. אתם יודעים שאפילו יש עוד? כן, יש שם פה 4 שירותים. הנה, תסתכלו בעצמכם ותראו אם אני מצלם את הסרטונים. יושב בספה ותנוע. תראו אם אני מצלם את הסרטונים. בבקשה! אני פשוט הלכתי למעלה. הנה אני. ראיתם? עם הטלפון. עם הטלפון אני מצלם את הסרטונים. ותראו מה התחיל להיות פה ממש חם. מה זה החום הזה? אני לא מרגיש חום. לא משנה. טוב. אז רגע, נראה לי שאני מכיר את זה. מכירים את הדבר הזה? רגע, אתם מכירים את הדבר הזה שעושים ככה ואז כאילו יש מלא רוח? שזה עם זה מנגבים את הידיים, וגם יש את זה שכאילו מתחיל יאו, ואז כאילו אפשר לפתוח אותו. ראשית זה כבר התחיל. לא משנה, בואו נחקור אותי את המצלמות הבאות. מצאתי... וואי, מצאתי עוד מצלמה. שיט זה התחיל. טוב, זה התחיל, אז ביי ביי.